דוני, תן לי את הביט. אולי, איזה תסרוקת לגבר. הלאה, תודה, איזה מסירה, אוי, תודה אחי. הלאה, תן כיף. מה נשמע? הלאה, מה איתך? מה קורה גבר? הלאה, הכל טוב. תראה איזה נעליים של כוסיות, תראה. מה קורה, מאמי? את באה לפה הרבה? תסתכלי את השיער שלי איזה יפה, תסתכלי איך אני רוקד. תסתכלי את המובים שלי. לאן את הולכת? מה זה הזרימה הזו? את משחקת אותה. בואי לפה, מה אני צריך לרדוף אחרייך? מה איתה? איזה מבט, איזה יופי, את זזה, איזה יופי. תזוזי ביחד איתי, נו יאללה, מה את משחקת אותה? עוד פעם הולכת? מה קורה, מאמי, מה קורה? הופה, באת לכיוון הנכון. אני מרגיש שיש משהו בינינו. בואי, תזרמי, מה קרה? למה לא זורמת? למה, מוזיק? למה לא זורמת? בואי נראה לך את כל המובים. חבר'ה! מה יש לכם? השתגעתם? מה אתה לוקח לבחור הזה? את הבחורה? הופה, תני בראש. אללה, איזה חמודה, אללה, בא לי עלייך. כולם אמרו שאת הבחורה הכי זורמת בעיר. מה אתה משחק? אתה כאילו אתה יודע לרקוד. זוז, תן לי. מה, את הולכת איתו? מה קרה? חשבתי את שלי. בואי לפה, בואי. תתחילי לעשות פה תנועות. כל הכבוד, כל הכבוד, שחקת אותה. ראית מה זה? ראית? הנה. הופה, עובדים, הופה. בואי לכיוון שלי, למה אתה הולכת אליו? בואי לפה, לכיוון שמאל, לשמאל. יופי. מה קורה? יאללה, עכשיו העניינים הופכים להיות רומנטיים. יפה, תני איזה חיוך, מאמי, תני איזה חיוך. הנה, קחי איזה כוס שתייה, בואי תשתי, לאן את הולכת? בואי מותק, מה נשמע? הופה. בואו נראה לך את כל המהלכים שיש לי. את רואה ככה רוקדים במסיבות שאני יוצא אליהם. מה את אומרת? מה, לא אהבת? תני איזה משהו, תני כיף. מה? הולכים לסרט, סרט טוב. תבואו. מי הכי זורמת בכל העיר? היא הכי זורמת שאני מכיר. כן, מה קורה? הנה, באת אליי, סוף. אל תזרמי עם הבחור הזה. הופה, הנה, באת לכיוון הנכון. יאללה.